עכשיו תסתכלו טריק של מצלמה, אוקיי? סי גיי או. סתם צוחק איתכם, כפרות. אני אלך לגמרי. עושים את זה שם. תודה עליי, הם אורות. תעממו אורות. תודה כפרת עליכם. אהבתי זה. לפתוח. יש מצב. אהבת יותר בחושך. תכבד את האור סלמוס. שלך. שלי? גם שלי. לא, זה האוזניות. סלאם עליכום. אוקיי, חבר'ה. איך אתם מרגישים כאן? אנחנו פה קמפינג רדיו פלוס קמפינג שווה קוקורדיו קמפינג צחוקים פרק 2 חברים, פרק 2. כן, הבומר שלנו מעצבן. שים עליי. אוקיי. אנחנו כאן בתוכנית מיוחדת, הישר מתוך אוהל. הנה, סלמוס, תאיר את התיקים. תיק של נייק, תיק יפה דרך אגב. שקית של בילבון, גם היא די יעילה. אחלה נעליים קניתי לעצמי, אני תחול אני בגלל הסדרה. בוא'נה, תקשיב, אתה התוכנית שעברה, אנחנו שיגענו אותך, תעצור, אתה לא עצרת, בא לי לפטר אותך פשוט. אותי לפטר, מה פתאום אח? יאללה, אנחנו בנושאים כל כך רוצים להרביץ לך. אוקיי, חבר'ה, אנחנו לא צריכים לדבר על החיים. צריך לדבר על צחוק הרדיו. רגע, יש לנו פה מפריעים. יש פה טלפון. אני לא מאמין. די. בוא נעשה טלפון משידור חי. אוקיי, מי מדבר איתנו פה על הקו? רגע. לא, זה לא כאן. די, יעל, בבקשה. יעל. לא, די, יעל. יעל. בסדר להציץ. אבל אל תעשה רעשים, כי זה סדרה וזה מצליח. פרק 2, אתה יודע. הלו, אמא. פרק 2. התקשרו אליו באימייל. הלו, אמא, מה נשמע? לא זוכר, אני בשידור חי. כן, נכון, מה? את מפריעה. לא. לא. כיף חיים יש פה, אמא. אנחנו עושים פה קמפינג. סלמוס, תדליק. אבל אין את מרות. פה איתי בשידור חי. תגידי משהו לצופים בבית. אל תשכח להם בעינות. אמרת להם משהו? אל תשכח להם בעירות. מה? אל תשכח להם בעירות. כן. אוקיי, אמא, את רוצה להגיד משהו לצופים בבית? בוא נאמר ככה, זה מלחיץ. שנייה, צופים בבית, אני שם את הרמקול. הצופים בבית, תעשו חיים ותהיו ילדים טובים. יומות שתעשו חיים ותהיו ילדים טובים. שמעתם? אל תהיו כאלה כמו... תצפו בסדרה, טוב, ביי. אל תהיו כמו אח של אביב. טוב, ביי. כמו הבומר. כמו הדיג'י... נו די כבר, יא צופים החורבנים. והם צועקים פה כל הזמן. אוקיי, חבר'ה, פה אנחנו בשלב. גם עליי. הסולות המטומטמות. מה? הסולות המטומטמות. אני שואלת. אתה זוכר את הבדיחה עם מגמת קוזיני נסי רונלדו? כן. אוקיי. מה זה עמוד ענן? לא, אתה צריך לעשות עליו, בומר. הלו, תקשיבו. חבר'ה, אני ממש לא מרוצה מההפקה הזאת. חרץ עליו, חרץ הכל. אבל אחלה תוכנית! אוקיי, כאן אני מסי דניאל. השאלה הכי מפגרת בעולם. אנס את האוהל? תעשה עליי. אני לא יודע. מה אתה מטומטם? אתה לא יודע אם אנס את האוהל? לא. אני מסרב את זה. אל תשאל שאלה. נו די, מה? זה שלב השאלות הסגרות. נו מה, זה לא פייר. נו מה אתה רוצה? צופים מחורבנים, כל הזמן שואלים שאלות. אוקיי, עכשיו השאלה שלך, MC דניאל.
כן, שאלה שלי. סליחה. למה שואלים כל הזמן שאלות מפגרות? האם אתה משתין במכנסיים? כי זה... דניאל, האם אתה משתין במכנסיים? כי זה מעלה לנו את הצפיות! עכשיו תעשי שאלה מטומטמת נורמלית, בבקשה. האם אתה משתין האם אתה במכנסיים? משתין במכנסיים? אוקיי. איך את האמת? זין עליך! האמת? אני משתין. ברח לי קצת. יש טיפה מי פה אמר ושם. שאני לא משתין עכשיו? איזה העתק! רגע. אוקיי, אני הולך להשתין. אוקיי, אני הולך להשתין אופס, ברח לי. רגע, חכו. שנייה, הפקה מחורבנת. אתה בהפקה, מה מפורבנת? שכחתי. רגע, שנייה, יש לנו פה תקלה, חכו. הנה. אוקיי, הלכתי להשתין כפרות עליכם. גם אני. באמת אתם הולכים להשתין? אביב, תצמין אותי. דפוק אחד, תמיד. דניאל, תוציא לנו את זה מהתמונה, תסיימנו להשתין. זה בהזמין את האורח המיוחד שלנו כאן היום. זה נקרא, חכה, עשית משהו דפוק. אני תמיד עושה דברים דפוקים. אין תלחץ כפר פה, תלחץ עליו. אין כפר עליו. תלחץ. אוקיי חבר'ה, מה קורה? רוצה להזמין את האורח המיוחד שלנו להערב. קבלו את דוקטור בי, אלן פיל, פרש אנד דיי. I'm B, דוקטור B. רק שתדעו, גנב לי את המסכה. CB. תקשיבו, אנחנו לא קונים מסכות כאלה. אנחנו מתכנסים. נו סתם, אז הבאנו את המסכה של MC דניאל. אז קבלו אותו! היי חברים, תקשיבו. אתמול הלכתי ברחוב. נהרסה מצלמה, חכו. יש חלופית. תקשיבו, אתמול הלכתי ברחוב, אני קולט אישה די מבוגרת, היא אומרת לי, אהלן מתוק, אני אומר לה, תקשיבי, בת כמה שאת מתחילה איתי? פעם אחת הלכתי לא לבר מצחיק. ישראל, שאלתי אותה, תגידי, את מאוד בהיריון בסנזור? מה? לא מצחיק. רגע, המצלמה נהרסה באמת הפעם. לא צריך. די.ג'יי בלנד, השראת חיי, מלך העולם, די.ג'יי הכי טוב בעולם, די.ג'יי בלנד, אוקיי? טוב, תקשיבו אנשים, אני פה אורח, ויכול להיות שאני אשתתף פה בעוד תוכניות. לא, אתה לא. אני מקווה לטוב, אתה לא. שהתוכנית תצליח. פרק שני חברים, פרק שני! תקשיבו, התוכנית הזאת מצליחה, אנחנו שיא עולם, שיא עולם! כולה 22... אתה יודע מה... תקשיבו לקוף הזה, תקשיבו לי. היום כאן אנחנו בצחוק רדיו. בואו נשאיר רגע, ממש תימני. טעם של... פעם. טעם של חופש. חופש פסח! חופש פסח חברים! חופש של חופש, חופש פסח, ביץ' מן. Yo, kill him, man. Yo, fucking ducking, yo, man. Yo, fucking ducking, yo, די man. כבר, כולה בומר! מה הקטע שלך? יאללה, בוא, מחליפים פרצופים. תביא את המסכה. אביב, סע. אביב. Some, yo, you, תביא okay. את המסכה. אביב. איזה אביב? זוז, תביא את המסכה. אני רוצה, אני צריך את השיר. יכול להשתתף רגע? בצילום. אוקיי, אנחנו חוזרים לבומר הרגיל. סוף סוף. תודה רבה. דוקטור בי. דוקטור בי, רגע. אלון MCB! אני הולך לבדוק מה שלום הצופים. כמות צופים יורדת. תחזור. מה? יופי, אתם עולים. למה? כי הוא הלך? בוא נאמר ככה, הצופים חרפנים אותנו פה בקהל, שזה מטריף. אוקיי.
חלאס אמסי דניאל, אנחנו רוצים כאן תוכנית. אוקיי. אז תפתם בתוכנית שלנו. האמת זה משעמם, נכון? בואו תראו את הנהר מתחת לבית שלנו. תראו איך הוא נראה. כן, הוא מכוער, אבל... כי אנחנו יודעים, אנחנו עכשיו לא נערכם אותו. כי... סתם כי לא באנו. אוקיי, אתם רגע, זוכרים אותי. אני הולך לשפשף את המסכה. הופ, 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 הופ. הופה, טוס איזה טוסטה. פינה יש עכשיו? די, טוס. טוב, הגיע הזמן שתראו איך הם נראים בלי המסכה. 3, 4, ו... הנה, רואים? איזה פרצופים. סתום איך הייתי בלי מסכה. 3, 4, ו... זין. תתחילו להוריד ואני סוגר. זין על הבומים. נשבע, תתחילו להוריד ואני סוגר. לא? לא, זה תתחיל מהבומר הזה.